האם פקקי תנועה מצטרפים ל-72 דקות או לא? אם אדם נזכר באמצע הדרך ששכח תפילת הדרך, אומר או לא אומר? שם ומלכות או לא שם ומלכות? ברוך אתה שומע תפילה או ברוך אתה השם שומע תפילה? בקיצור, יש המון המון שאלות לגבי תפילת הדרך, אני אנסה לעשות סדר בבלגן, וצריך לדעת שחכמים תקנו לנו לומר תפילת הדרך, לומר בברכות דף כ"ט, לומר תפילת הדרך בנסיעה שהיא מחוץ לעיר, בכביש בין עירוני. פעם יצא לכם לראות בן אדם נוסע בכביש עירוני אומר תפילת הדרך? יפה מאוד, מי אמר כן? יפה מאוד, כי יש מיעוט פוסקים שככה אומרים, ומי שאומר את זה יכול להגיד, אבל ודאי לא יכול להגיד בי שם ומלכות. זה ודאי לרוב הפוסקים בבעיה. כן? אדם גם לרמת גן ורוצה לנסוע לדרום תל אביב. מגיע, מגיע עוד שנייה. מגיע לדוגמאות המעשיות, עוד שנייה אנחנו נגיד. עכשיו, למה בכלל אומרים תפילת הדרך? תפילת הדרך אנחנו אומרים כיוון שבן אדם מתנתק ממקומו הטבעי. פעם זה היה חיות רעות, ליסטים, שודדים. היום זה בעיקר בגלל תאונות דרכים. זו הסיבה המרכזית. יש שנוהגים לומר אותה בכל נסיעה ללא שום מלכות, ככה אני יודע מנהג עדות תימן, ברוך אתה שומע תפילה. המנהג של רוב הפוסקים זה להגיד עם שם השם, ברוך אתה השם שומע תפילה, כשאתה יוצא מעיבורה של עיר. מה זה עיבורה של עיר? שאנחנו יוצאים 70 עמה, כותב המשנה ברורה, מי הזה? נגיד, אנחנו יוצאים מהמחסום של הישיבה, מהמחסום של היישוב, אז מהמחסום נסעת 35 מטר, אז אתה צריך מה לעשות, סוף הבתים, אז אתה צריך להגיד תפילת הדרך. אבל כשאתה נמצא באזור שעדיין הבתים נמצאים, בפשטות לא אומרים עדיין תפילת הדרך, כי עוד לא יצאת, עוד לא יצאת החוצה. עכשיו, קודם כל, אנחנו נטפל בשאלה, יש לכולם דפים? מי אין לו? נטפל בשאלה, האם אומרים אותה בלשון רבים או בלשון יחיד? אז זה כולנו מכירים מהגננת שושנה, שאנחנו אומרים אותה, כן? אנחנו אומרים אותה בלשון רבים, נכון? חוץ ממילה אחת, מה היא? תראו במקור 2, אומר לנו המשנה ברורה, פירוש כל הנוסח של תפילת הדרך, וכמו שאומר השולחן העוך במקור 1 בשורה השנייה, וצריך לומר בלשון רבים. מה שצריך לומר בלשון רבים? כל התפילה נאמרת בלשון רבים. למה? שמתוך כך תפילתו נשמעת יותר. אם אתה סוליקו, אז הקדוש ברוך הוא יתייחס אליך כסוליקו, אתה עם הזכויות והאבונות שלך, חס וחלילה. אבל אם אתה מתפלל מתוך עם ישראל, כבר יש לך הגנה של כלל ישראל. זה כבר מטריה אחרת של עם ישראל. לכן תכניס את עצמך ותהיה אחד מהרבים. לכן גם תפילת 18, איך אנחנו מתפללים? רפאיני, חס וחלילה. רפאינו, אתה אחד מה... אחד מהרבים. אבל יש לי רצון בשבילי. מה זה? שתרפני לי, כאילו יהיה רצון שלכם. יש לי רצון. זה בקשה אישית. אבל התפילה הכללית של כולנו, זה תפילה כללית. למה? שאתה שם אותך חלק מהכלל, אז התפילה נשמע. אתה אומר שלא עשה מגוי, אתה לא אומר שלא עשה מגוי. מה זה? אתה אומר שלא עשה מגוי, אבל אתה לא אומר שלא עשה מגוי. נכון. כי זה ברכות השחר, זה ברכות ההודעה, זה לא ברכות, זה לא בקשה. עכשיו אני מבקש מהקדוש ברוך הוא תשמור אותי. אני מבקש תשמור אותי לבד, או תשמור אותי כחלק מעם ישראל. כשאתה נמצא במקום סכנה, אתה צריך להתפלל כחלק מעם ישראל. ואז אומר המשנה ברורה, אז התפילה שלך נשמעת יותר. אנשים רוצים ללמוד מוסר, אני אומר להם, המוסר הכי ספר מוסר הכי טוב במשנה ברורה. הספר מוסר הכי טוב, הוא מכניס אותך מה? להבנה, מה זה באמת תפילת? תפילת הדרך. אבל הוא מביא בשם ספר הקנה, רבותיי, ספר הקנה זה על פי תורת הסוד, כתבו שמילת ותתננו לכן יאמר בלשון יחיד. שמעתם? במקום ותתננו, צריך להגיד ותתננו.
טיפסתי, שאלתי רבנים, קובלים, וזה לא נתנו לי הסבר. ואז אחי, אז אולי יש מישהו שייתן לי הסבר, אני אשמח, אבל חוץ ממילה אחת מכל תפילת הדרך, אנחנו רואים את הכל בלשון רבים, חוץ מי, איזה מילה? תתנני. תתנני, לא ותתננו, ותתנני, כך אומר המגן אמרה בשם ספר הקנה. הבנתם את הדבר הזה? תשמעו, יש אנשים שהם נוטים לזלזל בתפילת הדרך. היה זוג כזה שהם נסעו ברחבי אוסטרליה, אמא אמרה, מה אני צריך, כן? האישה שם אמרה, מה אני צריכה עכשיו לבוא ולהגיד איזה תפילה? מה זה, חיות רעות, המתרגשות, ואתה, איזה חיות רעות, מה אתה מדבר? רבותיי, הם נסעו בדרך באוסטרליה, פתאום נפל להם באותה שנייה שהיא דיברה, נפל עליהם צבי על השמשה. צבי, ככה לוחת מהאר, של האוסטרלים, ככה. רבותיי, זה לקח אותם הצידה. ואתם יודעים מה זה בסידני, על פי תאום, ככה הם נמצאים, רבותיי, התחילו מעט. מטוטלת, כמו הבינוני בעשרת ימי תשובה. זכות חייו, זכות חייו, ככה הכי מטוטלת. הלכו אחורה. למה הלכו אחורה? כדי להפיל את הזכויות לאיזה כיוון? לכיוון של הכביש, לא חס וחלילה לכיוון של ה... גיהנום. השם יעזור, אני לא רוצה אפילו להסכים, כדי שלא ליפול לכיוון השני. רבותיי, הצליחו לטות את המטוטלת של הזה. ואז... אחרי שהם חזרו חזרה לכביש שהיו תלויים בין חיים למוות, אמר הבעל לאשתו, אני רק מבקש ממך דבר אחד, בחיים אל תזלזלי בתקנות חז"ל. לא מתאים לך להגיד ותתנני חיות רעות המתרגשות ובאות לעולם, כל מילה פה מדודה, קיבלת צבי לפנים. זה מה שקרה! אתם מבינים את הדבר הזה? חבר'ה, זה עיני רנטקן של חז"ל, אנחנו לא מתחילים להבין, לא, אין לנו התחלה של תפיסה מה זה חז"ל. והוא אומר לי, לא מתאים לי מה שמוכן, אני לא מתחבר, לא מסתער. תגידי, מה זה לא מתחבר, לא מסתער? תגידי, צריך להבין מי זה חז"ל. וכמה אנחנו מה? בורג ברוגון לעומת מה? לעומת חכמנו זיכרונם לברכה, אפר אנחנו לרגליהם. ככה צריך להתייחס לחז"ל. יש שהבנו מה המשמעות של כל מילה, אנחנו נמשיך הלאה ונשאל את השאלה. רבר'ה, עם יד על הלב, מי פה עוצר את הרכב שלו בשביל תפילת הדרך? עצור. או, שואל אותה לידינו מה ש? עוד. עוד. אה, לא, חשבתי את זה. חשבתי את היד. עבור, מה שקרה? אליה. אליה? אליה. אליה. חשבתי שהוא בי. אז עוז אומר לנו מה צריך לעצור. אז בסברה פשוטה נראה היה לומר שכן, שאדם יחנה בצד ויעצור. מי יכול להגיד לכם שאני נסעתי עם כמה מגדולי ישראל, כולם עצרו בצד, אמרו תפילת הדרך והמשיכו בנסיעה. כמה וכמה מגדולי ישראל. זה לא מסוכן אבל? למה מסוכן? עוצר בצד, זה תחנה. אבל מה זה נסיעה? קצת המיישות, אתה שם בתחנה. כמה זמן צריך להתחיל מרגע? רגע, אנחנו... אתה לא יכול תוך כדי הנסיעה? מה זה? או, או, או. אני אומר, לכאורה, ודאי שעדיף לעצור. למה? מה המטרה? כשאני יוצא מה אני מרוויח? יפה מאוד, ריכוז, כוונה. מצד שני, למעשה אני אומר לכם, זה תלוי פר בן אדם בעצמו. אם אדם יודע... שהוא יודע להגיד תפילת הדרך בעל פה, והוא מסוגל להתרכז לומר אותה תוך כדי נסיעה, אז הוא יכול להמשיך בנסיעה תוך כדי אמירה. אבל אם הוא מרוכז, וקשה לו לעשות שני דברים בבת אחת, כן? הוא לא אישה, הוא גבר. קשה לו לעשות שני דברים בבת אחת. אז מה עכשיו הוא יכול לעשות? אתה רוצה שאני גם אנהג בערנות וגם אגיד את כל תפילת הדרך בעל פה? או יש כאלה, אתה רואה, בוא נהם, באמת לא יודעים את הברכה בעל פה. הם חייבים מה? לעצור. חייבים לעצור, חייבים סידור, חייבים איזה מסך מבדיל שיגיד להם מה הברכה. הם צריכים את הדבר הזה, כן? הם חייבים את הדבר הזה. אז במצב כזה שאין מישהו איתו שמישהו אחר יכול להגיד להוציא אותו, שיעצור בצד ומה יעשה? ויגיד את תפילת הדרך. תראו, מה שאני אומר זה מדויק בלשון השולחן ערוך, אני לא ממציא פה סברות. כן? אין קטע להמציא. אלא תראו מה אומר השולחן ערוך בשורה השנייה במקור אחד, ואם אפשר, יעמוד מלך כשאומרנה. שמעתם?
אם אתה יכול, מה אתה צריך לעשות? סטוף. ואם היה רוכב, אין צריך לרד. אם היה רוכב פה מלשון שולחן אור, בכוונה אם היה רוכב על העגלה. זאת אומרת, נוסע. רבותיי, בדיוק, נוסע. איך הייתה הנסיעה, רבותיי, בעגלה? הנסיעה בעגלה זה גורם לך חוסר ריכוז. וזה לא היום, כן, בעיקר אתה נוסע, אתה לא מרגיש בכלל שאתה נוסע וכו'. כן, היום אנחנו שתים בנהיגה. פעם זה היה עגלה. לכן אני אומר, מעיקר הדין ברכב מותר. חייבים לעצור? לא. לא חייבים. אבל מה כן חייבים לדעת? שאתה יודע את הברכה בעל פה, או שאתה מסוגל לכוון תוך כדי נהיגה. אם אתה רואה שזה מוציא אותך מפוקוס וזה, אל תתבייש, תעצור בצד בביתך, כמו שצריך, תגיד, כמה זמן לוקח? דקה. 90 שניות, דקה, יאללה, אם יעקב הלך לדרכו, הרבצת, יאללה, המשכת קדימה. הכל בסדר. בסדר, חברים, אז הבנו? בסדר, צריך לעצור או לא צריך לעצור? אני למשל, אם יש לי נסיעות שזה לא מפריע לאנשים שאיתי, או נסיעות שאני יכול לעצור שנייה בצד, אני יוצא בצד וממשיך הלאה. ביישוב יש אחרי מקום שם לעצור, אחרי השאר, הצהוב, פה בצד, אתה יכול לעצור שנייה, אני אומר ממשיך. אבל אם זה נסיעה יומיומית שאני לוקח את הילדים שלי לבית ספר, אם זה... לא כל שנייה אני מה? אעצור, במיוחד בבוקר שכל שנייה כמו, כמו נצח, וכולם בקוצים וזה. אז אפשר להגיד תוך כדי נסיעה, אם אתה יודע בעל פה ואתה גם מרוכז. סבבה? מובן? לא מסובך. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה פשוטה. אבל הרב, גם אם אני קצר, נגיד אני עכשיו קצר בזמן, סבבה? כן. והילדים עכשיו, נגיד איתי ברכב. כן. אני יודע שאם אני אעצור, הם יאחרו להגיע לבית ספר, אבל מצד שני, אני לא יכול לכוון אם אני נוסע. כן. תמיד מה אני אומר? אז מה אתה עושה? מה האופציות שלך? אני לא יכול לכוון, אבל מצד שני אני לא יכול לעצור בצד. כי הילדים ממש ממהרים להגיע לבית אפס. ומצד שני אם אני צריך לכוון. בהמשך השיעור אני אתן לך עוד כמה אופציות. אחד להגיד בתוך התפילה שלך, אחד זה, עוד שני אני אתן עוד כמה אופציות. רבותיי, מתי חל חיוב חדש לתפילת הדרך? מתי צריך להגיד עוד פעם תפילת הדרך? נגיד, אז אדם נסע מקריית שמונה לירושלים וחזר חזר, קורה? צריך לדבר שוב או לא? אתה אומר תלוי באותו היום או לא? מישהו רוצה להגיד תשובה אחרת? תלוי זה הקנה שנייה, אז כן. אני נסעתי למשפחה שלי מקריית שמונה וחוזר חזרה לירושלים. צריך להגיד שוב פעם או לא צריך? כן, זה השיהיה פה עוד. אם אני אגן לעצור, אז לא. אם אתה מכוון את דעתך לחזור, אז אין מה להגיד, אתה אומר פעם אחת. אם אתה אומר פעם אחת בדעתך לחזור, אז פעם אחת פותרת. אם דעתך לחזור, ואם לא, אז לא פותרת. אומרים פה ידידנו, אתה אומר את מה שהעולם יודע. צודק. ויש להם, לא, יש פוטז על זה, שולחן ערוך, אתה צודק. אבל זה הנקודה הזאת. מה שהם אומרים. האם תלוי בדעתך או לא תלוי בדעתך? האם הסחת את דעתך ופתאום מה? נתנו לך משימה חדשה, אז באותו יום אתה תגיד מה? עוד פעם תפילת הדרך. אני אתן דוגמה, תראו בשולחן ערוך מקור 3, סימן קופיות סעיפה. אין לומר אותה אלא פעם אחת ביום, יפה מאוד, כמו שאמרת דניאל, אפילו אם ינוח בעיר באמצע היום, אבל אם דעתו ללון בעיר, ואחר כך נמלח, מה זה נמלח? נמלח. להתחרט. ויצא ממנה לעבור חוץ אליו לשוב לביתו, צריך לחזור ולהתפלל אותה פעם אחרת. זאת אומרת, ידידי היקרים, אדם הלך חזור, נגיד מקריית שמונה לירושלים, הלך על מנת להישאר בירושלים. אבל בסוף שינה דעתו. למה? כובע, אלף סיבות. מה פה עוד שם איזה יקרה? וואי, יודעים לי שאני צריך לחזור, זה לא משנה. רבותיי, כשהוא חוזר, מה הוא צריך לעשות? לברך שוב פעם, כי זה נסיעה שהוא לא חשב עליה מלכתחילה. הוא נסיח דעתו. אני אשאל אתכם שאלה, חבר'ה, היום כולם הולכים לקברות צדיקים. מכירים את האוטובוסים של הקברות צדיקים? אדם יוצא מקריית שמונה ב-8 בבוקר, בירושלים, ו...
אחרי זה בירושלים, שעה שתיים בלילה מה הוא עושה? חזור. ברך או לא ברך? מכירים חבר'ה את האוטובוסים של הקברי צדיקים? בטח, זה מאז שאתה... רגע, עד שאנשים הולכים לקברי צדיקים, פחות שידעו מה ההלכה? פחות שידעו מה ההלכה, מה צריכים לעשות? אומרים תפילת הדרך עוד פעם או לא? אנשים לא יודעים, אני לא יודע, אני שאלתי את השאלה הזאת, אני מאחל, תראי איזה אנשים שמה זה? כל חייהם זה מה? זה קברות הצדיקים. הם הולכים, הם עושים כינוסים, הם עושים... שאלתי את השאלה פשוטה, אתה מסתובב כל הלילה, נכון? עושה קברות צדיקים, אשריך וטוב לך. אתה צריך בחזור, צריך להגיד עוד פעם תפילת הדרך? או בראשון יצאת? בראשון יצא. בראשון יצא, ככה אתם אומרים? ככה, הוא לא נמלח. הוא עשה קברות הצדיקים אחר? ואם הוא חוזר עם בוקר, עם בוקר הוא חוזר. הוא עושה קברות צדיקים, מסיים בקבר הארי בצפת, שש בבוקר, נוסע לדעת. השאלה אם יום זה בוקר ויום זה נקרא בוקר ויום אחר זה נקרא ערב, או שיום בבוקר או בוקר או ערב זה נקרא יום אחד. זה בסדר. זה מה שאני שואל. בערב ובוקר. אם הוא התחיל בערב והגיע בוקר, אז זה אותו יום. זה בדיוק מה שאני שואל. זה מה שאני אומר. אה? ממתי מתאפס השעון? מ-12 מעלות השעון. או, או. היום זה 12. או. איזה פלפולים. אני חושב שאתה מאז שהוא קרא את הברכה, 24 שעות. אוקיי, זה לפי דעת. מה 24 שעות? לפי דעת. לפי דעת. קראתי לאחת שעות. כן. אה? אמרתי, זה זה. כן, זה בואי. בטח, עוד שנייה נראה, פשטות לכל הדעות, מעל 72 דקות, אתה מחויב תפילת הדרך. בסדר, עוד מעט נראה, אם שם הוא מטרות, בלי שם. אמרתי גם מעל 72 דקות, זה היה לא חזור, זה נחשב. עוד שנייה נסביר שזה מחלוקת, הלכה למעשה כן. בסדר, אבל בואו נסדר את הדברים. הדבר שהציגו פה החבר'ה, מתי מתאפס, האם זה תלוי בשינה, לא תלוי בשינה, תלוי ביום חדש, לא ביום חדש. נתון במחלוקת הפוסקים, הלכה למעשה, זה מה שאני רוצה שתזכרו, אנחנו נוקטים כשיטת הרדב"ז. הרדב"ז, רבי דוד בן זמרה, הוא אומר שכדי לברך פעם נוספת, צריך שיתקיים שני תנאים. רבב, אני מזמין אתכם אחרי השיעור, תלכו לכל אלים, איפה שאתם רוצים, בארץ שתעלו אותם את השאלה הזאת. לא יודעים. למה? לא למדו כמו שצריך, סימן קופיוב. השם ירחם. צריך מה? שני תנאים. אחד, שאישה שנת קבע. רבותיי, מה זה שנת קבע? זה שנת העליים. חצי שעה ומעלה, ככה, ישן, הרבית שינה. וצריך שהשינה הזאת תהיה במהלך הלילה. יענו צריך לפחות חצי שעה, פלוס מה? מהלך הלילה. אם הוא ככה ישן בדרך ככה בלילה כמו שצריך, או שישן בלילה כזה, פחות מחצי שעה כזה, הרי כזה, באוטובוס וזה, לא מברך שוב. אבל אם הוא מה? ישן חצי שעה, ישן שנת קבע, פלוס, זה היה בלילה, לא ביום, רק אז מתאפס לו, הוא צריך מה לעשות? לברך מחדש ביום החדש. אבל זה שונים. מה זה? אם מצאתי לקברי צדיקים בשני בצהריים, חזרתי שלישי בו. כן. איך אני צריך להגיד פעם? זה ימים אחרים. כן, אתה לא צריך. כי בעצם כשיצאת, זה לא יתאפס לך. גם אם זה יום אחר. בסדר? זה לא יתאפס לך. אתה צודק שיש את שיטת הבח והטס, מה שאתה אומר, שהם אומרים שאם בוקר מתחיל חיוב חדש, אבל יש את השיטה שאומרת, לא, זה רק אם היה לך בלילה. לכן, מי שעם בוקר, נוסע עם בוקר, יברך בלי שם ומלכות, גם כן טוב הוא עושה. אז לכן אני מסכם, חבר'ה, מה שצריך לדעת, למה זה טוב הוא עושה? כי הוא חושב לשיטת אבא פטס. לסיכום, עשו לילה לבן סיום סליחות, קברות צדיקים, מברכים או לא מברכים עוד פעם? כדי לברך עוד פעם, צריך לעשות... אם הוא עושה שאלה קבע, זה היה בלילה. לילה לבן, לא יושבים בלילה לבן. לא פרש. רבותיי, צריך מה? אמרנו צריך שני תנאים. שני תנאים כדי לברך שוב. מה הם שני התנאים כדי לברך שוב? מי רוצה להשאיר? שנת קבע בלילה. שנת קבע ושהשינה תהיה בלילה, יפה מאוד. אם אין לי את התנאים האלה, לא מברך שוב. טוב ונכון לחשוש לשיטה אתה
בח והדס, שאם הנסיעה כבר מתארכת גם מתי בבוקר, יום חדש מחייב, אז תגיד בלי שם ומלכות. פיניטו? פיקס. עכשיו אני רוצה לתת לכם עוד טיפ של לתתחילה, ידידי היקרים. עוד טיפ של לתתחילה, זה נמצא לפניכם במקום מספר 6, הביא את זה המערה מרוטנבורג, הבית יוסף מביא אותו. שימו לב. אומר המערה מרוטנבורג, כשהיה יוצא לדרך בבוקר, זה לשון הכל בו, שאלו את המערה, למה תפילת הדרך חותמת בברוך? הואיל ואינה פותחת בברוך, אז למה היא חותמת בברוך? למה אנחנו מתחילים מאי רצון? והשיב שהוא סומך אותה לעולם לאחת מן הברכות שפותחות בברוך, כגון לאותן ברכות שהאשר נתן לסכבי בינה. שמעתם כמה מה היה עושה המערה מרוטנבורג? אבי, שמעת מה המערה מרוטנבורג היה עושה? לכתחילה, הוא היה מסמיך את תפילת הדרך לברכות השחת, או כל ברכה שאתה רוצה שפותחת בברוך. למשל, אתה יכול להסמיך לאשר יצא. אתה יכול להסמיך לעל המחיה. לאלוהי. בסדר? אבל יש פוסקים. אבל זה לא פוסק. קח ברכה שפותחת בברוך, ומיד אחריה תתחיל מאי רצון. אבל יש פוסקים שפחות אהבו את זה, כי אתה עדיין לא יצאת לדרך, או שאתה לא יודע שאתה תצא לדרך וכו' וזה. לכן, הכי מומלץ מי שרוצה, הכי מהודר, זה לקחת קוביית שוקולד. וואו. לברך עליה כמו שצריך, שהכל נהיה בדברו, אחרי שהכל נהיה בדברו שלא יהיה אפסק. נתאום קצת, מה הזמן להתחיל? יהיה רצון. וכך אתה יוצא הכי לכתחילה שבו לכתחילה. עכשיו אתם מבינים למה הגיע שוקולד לעולם? עכשיו אתה מבין, יוצא שוקולד לעולם, שבשולד נאכל ברכב? זה מה, זה שולחן ארוך, זה לא נמצא את זה, תראו בשולחן ארוך, בקור שלו. רק סייה, אני מתרגש, תראו מה בקור שלו. אומר המערם, תראו מה אומר, השולחן ארוך. בסדר? הרם מרוטנבורג, המערם מרוטנבורג, שהיה יוצא לדרך בבוקר, לא כותב שוקולד. היה אומרה, לא, לא, זה אנחנו עושים. היה אומרה, אחר יהי רצון, כדי להסמיך לברכת הגומל חסדים טובים, לעמו ישראל שיש שם ברוך אתה השם, שיהיה ברכה סמוכה לחברתה. חבר'ה, זה מה שנקרא לכתחילה על הצעד הטוב ביותר. זה לא חובה. מה שאני אומר, מה שאמרתי עכשיו, על אכילת השוקולד, או להצמיד את תפילת הדרך לברכת אשר יצר, או לאיזה על המחיה שלך, או משהו כזה, זה על הצד הטוב יותר, אבל זה לא חובה, הלכתי. גם לא צריך להדרים בזה. וכאן אנחנו מגיעים, רפאל, לשאלת המיליון דולר. על איזה מרחק של דרך מברכים תפילת הדרך? מיל. כמה צריך? מיל אני חושב. רבותיי, כמה צריך? שימו לב. בואו נראה בדברי השולחן ערוך וננסה לפענח לימים. יש לך אנחנו, מקור 8. אמרנו, אומר אותה אחר שהחזיק בדרך ואין לו, אומרה אליהם, כן, יש לו ללך פרסה, אבל פחות מפרסה לא יחתום בברוך. שמעתם מה אומר השולחן ערוך? כן. אתה אומר אותה רק אם אתה הולך לכל הפחות פרסה. למה קילומטר? לא, שיעור פרסה יפה מאוד. זה 4 קילומטר בערך. בזמנם היו עושים את זה בהליכה של 72 דקות. אבל זה היה בזמנה. בזמננו יש רכב. ונשאלת השאלה, האם היום כשאתה נוסע מבני ברק לירושלים, בני ברק לירושלים זה שעה נסיעה, 60 דקות. האם כשאתה נוסע בדרך זאת תברך? בטח שגן. או לא תברך? מה הספק? הספק תלוי במה? זמן. האם זה זמן? או האם זה הדרך? אם אתה אומר שזה תלוי באורך הדרך, מה, 4 קילומטר סגרת סיכון? כל יציאה מחוץ לעיר, אפילו אתה יוצא מפה לשער בנימין, תפילת הדרך. לא, זה כתוב פה תדבר פרסה. פרסה אתה. מה זה? כתוב פה תדבר פרסה. לא, לא, זה טעות שם, זה לא תדבר. אוס, צריך לקרוא. בסדר? אני אומר, השאלה היא, האם זה לפי הזמן? זה 72 דקות או לפי ה... אז מה התשובה? מה ההלכה, ידידי היקרים? זה הזמן, לא? כמו יהודים טובים, מה ההלכה?
מה נגדל שם במהירות? גם מחלוקת, ידידי, תהפכו את הדף, לא מדויק, חבר'ה, לא מדויק, שימו לב, המשנה הברורה בסק למד וגם כף החיים, אתם רואים? גם אשכנזים וגם ספרדים, מה הם אומרים? שימו לב, ואין לאומרה, שפחות היא פרסה בקרוב לעיר, אינו מקום סכנה מן הסתם, אם לא שמוחזק לנו באותו מקום, שום מקום סכנה, יש לברך, אולי לדרך בכל דבר. ואין חילוק בין הולך בספינה, לא הולך בישה. ולפי זה, גם הנושא מסילת הברזל. מה זה מסילת הברזל? רכבת. יש לברך תפילת הדרך, אפילו אם נוסע רק פרסה. כמה זה נוסע רק פרסה? 4 קילומטר. רבותיי, כף החיים, משנה ברורה, ברוב עדות אשכנז, על 4 קילומטר, בום, תפילת הדרך עם ברכה. מנגד, מרן הרב עובדיה יצאל, וכן, האור לציון, הם פסקו 72 דקות. למה? וככה נוהגים רוב בני ספרד. אני חייב להדגיש רוב. לפי כף החיים, גם ספרדי, הוא אומר, 4 קילומטר. בואו תראו את זה בלשונו של יבי העומר, הרב עובדיה. אומר במקום 10, דבעיני שתהיה הדרך כשיעור פרסה וספק ברכות להקל ולא יברך אליי נוסע מחוץ לעיר כשיעור זמן שעה בחומש. כמה זה שעבר בחומש? 72 דקות. דקות, וזה מנהג ארץ ישראל וכו'. חבר'ה, אז אני אומר, כל אחד ינהג כמנהגו. מנהגו. האם כמו המשנה ברורה כף החיים 4 קילומטר? האם 72 דקות? אני אישית, רבותיי, אני באמת וככה רוב הפוסקים, אני אישית חושב שזה אחרי 4 קילומטר. יש לזה הרבה ראיות, וגם ראש הישיבה, הרב בוטקו, הרב שלום דוד, הוא גם כן סובר שצריך להגיד אחרי 4 קילומטר. מה הרב קוק אומר? ואיך אני יודע את זה? כי אני כתבתי את החוברת, הוא חיזק אותי פה. אתה עושה את זה. ו... עכשיו אני אומר, חבר'ה, אבל, ואני מדגיש פה אבל, פצצתי גם לבני ספרד. כותב השולחן ערוך, תחזרו חזרה, במקור 8, אבל פחות מפרסה, לא יחתום בברור. אתה אומר תפילת הדרך! ואתה מתרגיל תפילת הדרך! גם אתה נוסע מפה לירושלים? 143, אתה חייב להגיד, רק פשוט מה? לא כותב בברור. מה לחתום בברור? וזה טעות נפוצה! עכשיו, אנשים מה? לא יודעים אותו, אומרים. בוא נעשה 72 דקות, לא אמרתי תפילת הדרך. מה אתה עושה נגד שולחן ערוך? שולחן ערוך אומר, אגב, גם הרב עובדיה אומר ככה. תביא ברוך. כי מה אומר הרב עובדיה? שבעיקר הדין היינו צריכים מה לעשות? לברך, אבל בגלל כמו שקראתם ספק ברכות להקל, אז אנחנו חושבים שקוראים רק 72 דקות. לא סתם כך. תקבלו דרכים אוכלות בסקנה. לכן, רבותיי, עבדכם הנאמן. נקצר את זה של העיר. חבר'ה, במשך שנה שעברה, כמעט יום יום הייתי נוסע לפסגות. הבן שלי היה בבית ספר פסגות, הייתי מסיע אותו, הלוך חזור. כל יום הייתי אומר תפילת הדרך, 6 קילומטר מפה בעד פסגות. אבל לא ברוך. כל יום תפילת הדרך, אם ברוך. אז אני חושב שמעיקר הדין, זה 4 קילומטר, כמו כפרקים. אבל מי שהולך כמו הרב עובדיה, מה אתה מבחור? יצאת מחוץ לעיר, תגיד בלי ברכה. רגע, הרב, הרב, נסיעה בעיר של יותר משעה, 72 דקות. נסיעה בעיר, מעיק הרדים, לא צריך, מי שרוצה יכול להגיד בלי ברכה. אתה יודע, יש פוסקים שאומרים ככה. הרב הרצוג ראיתי שאומרים. יאי, זה יותר מ-72 דקות. הרב הרצוג, תמידים את הרב, הסבא של הנציא, היה הרב הראשי לישראל הראשון, אחרי קום המדינה. אז הוא אומר, הרב הרצוג, הוא אומר שגם בעיר אפשר, אבל לא בפוסקים. רגע, אבל אם אתה נוסע בעיר, אבל 3 שעות. זה מה שאני אומר. אתה לא צריך להגיד... אתה רוצה להגיד, תגיד בלי ברכה. ואין כאן מקום להגיד. מה זה קשור? אם הוא לא בעיר, אני לא מבין. האם אתה מנתק את עצמך? סליחה, לא. כן, מי רצה? יציאה מהעיר. רזליץ, כן. יציאה מהעיר.
נוסע משמונה לשמונה. לא, אני רוצה להתעסק פה בדברים חשובים. עוד שנייה, פקקי תנועה וזה, תנו לי שנייה, כן? זה מה שמתאים לך לשאול. איזה פחות דבר שיולדת? פחות מ-4 קילומטר, כן, לפי השיטה, לפי השיטה שאומרת לפי קילומטר, הוא צריך להגיד לי ברכה אם הוא מתנתק. כל נסיעה מחוץ לעיר. כל נסיעה מחוץ לעיר נחשבת סכנה. מה זה? כל נסיעה מחוץ לעיר נחשבת סכנה. לפעמים נסיעות בתוך העיר שלו יותר סכנה. לכן אני אומר עוד פעם, התקנה של חז"ל הייתה מחוץ לעיר. כי זה היה מקום סכנה. עכשיו אנחנו אומרים, המציאות משתנה. אז אני לא יכול אבל לתקן, נגיד חז"ל. מה אני כן יכול? להגיד ללא שם ומלכות, בלי שם השם. איך אומר את זה בלי שם השם? ברוך אתה שומע תפילה. שלום. בלי שם השם. לא ברוך אתה השם שומע תפילה. כן. לא אומר יהי רצון, ברוך אתה שומע תפילה. צריך לערער את זה. ולפי שולחן ערוך והרב עובדיה, חובה לומר את זה גם בנסיעה קצרה מחוץ לעיר. מה? בלי שם ומלכות. מירושלים למעלה אדומים. אתה עכשיו יוצא פה למעלה בנימין, אתה נוסע לירושלים וזה, צריך להגיד בלי שם ומלכות. רק 172 דקות. מעט 72 דקות, עם שם ומלכות, לפי הרבה. והפסיקה של רוב פוסקי ספרד. ואם יש דרך מסוכנת, אני עובר בחיסנה. וזה רבע שעה. אתה עובר בחיסנה? אז בוא אני אגיד לך, בצורה פשוטה, אני חושב שאתה יכול להגיד גם עם שם ומלכות. ודאי שאתה שואל אותי מה עיקר הדין, זה ודאי רוב הפוסקי. זה 4 קילומטר. מאיפה הגיע 72 דקות? מהפרסה? הדרך חילוף 4 קילומטר, 4 פרסה. פרסה אחת. הכרעת הרב עובדיה והאור לציון. רגע, מה אתה יודע? משם זה תפס. מה זה אתה יודע? משם זה תפס. אבל זה לא פשוט. זה לא פשוט. רוב הפוסקים. פה יש לי הולכים. כן. חברים, כן. כמו למשל נטילת ידיים, אין לכם נטילת ידיים, שכדי הילוך מיל, פרסה, 4 פרסות, זה בעצה הרבה ילדות. אני לא יודע למה דווקא באמת 72, שאלה זאת טובה. ישבו את ה... כשהיו הולכים 4 קילומטר, זה היה לוקח 72 דקות. כן, כן. 18 דקות זה היה קילומטר. סבבה? יפה. חבר'ה, בואו נתקדם. חבר'ה, האם הלוך וחזור מצטרף לפרסה? האם אני נוסע מפה לירושלים וחוזר חזרה? מפה עד ירושלים אין לי 72 דקות. אני עכשיו לפי הרב עובדיה, כן? אין לי 72 דקות. אבל אם אני הולך, נגיד עכשיו למבשרת ציון, הולך, חוזר, אוטובוסים וכו', יש לי 72 דקות שאני נוסע בהן. האם במצב כזה מצטרף ההלוך וחזור וצריך להגיד תפילת הדרך או לא? האם זה קוטע או לא קוטע? שאלה ברורה? רבותיי, אז הבאתי לכם פה במקור 11 את הביאור הלכה. מי זה הביאור הלכה? הלא הוא העם משנה ברורה. תראו מה הוא אומר, הוא מביא את שתי הדעות, ומה הוא מסיים בסוף? תראו מודגש במקור 11. לייקה לפתוף. ותגיד בקול? אסור לא. מה אנחנו מציינים במקור 11? ו? לייקה. מה זה צדיקאי? ו? צריך להיות. זאת אומרת, הביאור הלכה מסתפק בשאלה הזאת, ולא מכריע. האם מצטרף או לא מצטרף? למה? מה הסברה? יש סברה לומר שכל נסיעה זה נסיעה חדשה, אז זה מ-72 דקות. מצד שני, כל הנסיעה זה סכנה אחת. גדולה, מצטרף. מצטרף או לא מצטרף? רבותיי, הרב עובדיה והאור לציון פסקו שהנסיעות מצטרפות. מה? ככה פסק הרב עובדיה. לכן, רבותיי, אם אדם נוסע כמה נסיעות, אתה שומע איתי, אני לוקח את המקרה שלך רק מחוץ לעיר. אם אדם נוסע כמה נסיעות במקומות סמוכים, כל נסיעה בפני עצמה היא קצרה,
אבל בינתיים זה מה קורה? תצטרף לו 15 דקות, נגיד הוא נוסע מפתח תקווה לרמת גן, מרמת גן לתל אביב, מתל אביב, ביחד נצטרף לו ל-72 דקות, אני אומר, מי שחושש לביאור הלכה, יגיד בלי שם ומלכות, כי הביאור הלכה יסתפק, לא יחיה. אבל מי שרוצה לסמוך על הרב עובדיה, יכול גם לברך עם שם ומלכות. רגע, אבל למה הרב עובדיה? מה אתה עושה? למה לא חושש? רגע, אבל... מה זה? מה אתה עושה? מה אני אעשה במצב כזה? אני אישית, אני קצת מסתפק בזה. בנקודה הזאת אני קצת מסתפק, אבל שוב פעם, זה לא מחלוקת אשכנזים ספרדים. זה לא קשור. שאלה, זה כמו עם ארבע כמעט, זה שאלה בסברה. זה לא שאלה בעד. מה הסברה של הרב עובדיה שמותר לי שצריך לברך? מאיפה הוא אומר? הרב עובדיה אומר לך, זה הכל, זה מאוד הגיוני. זה הכל סכנה אחת גדולה. מה אכפת לי שנקטע באמצע? מה לי, הרב עובדיה אומר, מה לי שתי נסיעות, מה לי חמש נסיעות? מה זה משנה? העיקר שסך הכל, הייתי את הזמן של 72 דקות. בחוץ. רב, העניין זה בתחילת הדרך או גם אחרי. זאת אומרת שאם נסעתי מטבריה לפה ונסקלתי לשם בינגרון... הנה, אני מגיע לזה עכשיו. רב. זה גם בעניין. נרמת לי להנחתה. וואו. גם בעניין ברכת הגומן זה מצטרף לשם. כן, כן, זה יהיה שיעור הבא ברכת הגומן. תמיד אני מחבר את זה. זה זאת השם. שימו לב, חבר'ה, מה הדין שיש חלקי תנועה בדרך? יש פקקי תנועה, דבר מאוד מאוד נפוץ לצערך הרב ברחבי המדינה. אתה מתכנן איזה משהו פתאום פקקי. אתה יודע שלמשל חמישי אחרי צהריים נסוע, זה ברחבי ישראל, במיוחד אתה עולה על כביש 6, אז אתה מצטער על הרגע שעלית על הכביש. פקקי תנועה, אתה אומר, יאללה, זה לא נגמר, וכולי. אם חס וחלילה זה תאונת דרכים, איזה משהו, זה... הווייז מעדכן אותך. אז עכשיו רבותיי, האם זה מצטרף ל-72 דקות או לא? מצטרף. אז ראיתי שהראשון לציון, הרב יצחק יוסף שליטה, כתב, יש לו אלון, אלון אין יצחק, פרשת עקב שנת תשע"ח. הוא כתב שמה שלא מצטרף. אז לכן אמר הרב יצחק, לא מעניין אותי פקקי תנועה, פקקי תנועה לא בחישוב. אתה עושה חישוב שיש נקי, רגיל, סטנדרטי. חישוב ווייזי לא בזמן שיש פקקים. ווייזי רגיל, כך פתחת ווייז, ווייזי רגיל, כמה לוקח? יש לך 72 דקות או אין לך? אבל הווייזי... מפה על נתניה יש לך 72 דקות? לא רגע. אבל הווייזי יגיד לך שיש פקקים, הוא כבר יחשב לך את הזמן עם הפקקים. לא, ווייזי רגיל, אתה יכול לעשות לו דחייה לזמנים. אתה יודע, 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 חשבתי שאני אמצאתי סברה, בסוף מצא שיצא בסוף החלום, אז זה בסדר גמור. הסברה היא ככה, מאוד פשוט. תלוי, רבותיי, אם זה פקקים, אם התנועה עומדת, או תנועה זוחלת. רבותיי, אם זה תנועה עומדת... אתה לא נוסע. יוראי. אם זה תנועה עומדת, אתה לא נוסע, זה לא מצטרף. אבל אם זה תנועה זוחלת, זה יותר סכנה, סכנה של תאונת שרשרת. אתם מכירים את הגז ברקס, גז ברקס? מעבר לכך שאתה מצטער על זה שאתה רואה את מעמד הדלק יורד במהרה, מעבר לכך שאתה מצטער, זה גם יותר מהחשש של... סכנה. שרשרת. תאונות שרשרת, רבותיי, הרבה יותר מגיעות מאשר תאונות סתם כך. לכן אתה נמצא בסכנה. לכן את הזמן הזה תצרף. זמן אחר לא תצרף. ראיתי שכמה כתבו את זה גם לקבל ברכת הגומל, אבל... נכון, זה כבר עד את הדרך. בקיצור, רבותיי, שתי סברות לפנינו. לפי הרב יצחק יוסף, לא מתחשבים כלל וכלל בפקקי תנועה, ולפי איך שאנחנו הצגנו, זה תלוי איזה פקקי תנועה. פקקים נוסעים, סכנה, מצטרף. פקקים שהתנועה עומדת, אתה לא נוסעים בכלל, אז זה זמנים שלא מצטרפים. הרב, זה רחוק. מה זה? קצת רחוק, אני רחוק. מה? אני אומר, כי בפקק יכול להיות קטע שאתה עומד ויכול להיות קטע שאתה גז ברק. אז לשים לב לזה ולא... פחות או יותר. לא הולכים על הדקה הזאת. בסדר, פחות או יותר.
כן. אבל הרב, אתה גם לא יכול לומר לך בין. מי היה קודם? כן. יפה. נסעתי כמו חולה 160, קיצרתי אותו 72 דקות. אני חויב? כן, אתה לא אומר. זה נראה לי האבא של הברכה לבטלה. שנסעת 160. הוא בדיוק ברור. רגע, יוסף רוצה להשתמש בסברה, יעקב, כן. לפי הסברה של הרב, שאפילו גם בזמן שהיו פקקים, אתה מחכה, יכול להיות עונת שרשרת, שזה דבר הרבה יותר מסוכן. או, עונת שרשרת, אוקיי, אתה עושה החלק, 160, אתה יכול בשנייה פתאום להעיד יעוף, בום, נקרא לך אחרי. בסדר, אבל זה מירות מפורזת, נכון? זה מירות מסוכן. יש שאלה בעצם. בחור קבוע שזה מסוכן. לפי הסברה של הרב, זה מסוכן, זה צריך לברך. אני חושב שזה נקבע לפי סטנדרט, נסיעה סטנדרטית של בן אדם. אני עכשיו נגיד גר פה ועובד בתל אביב, אני לא צריך כל פעם לחשב לפי הנסיעה שלי מה הולך להיות. יהיה זה לא. סטנדרט, אתם יודעים, יש לנו סקר, אנחנו יודעים פחות או יותר לעבוד. כן, מפה תל אביב ברכב, כמה זמן נוקח? אבל הרב, הרב יש לי שאלה. אתה מייצר, ולפי הסטנדרט ככה אתה פוסק. לפי הסטנדרט ככה אתה נהיה. בא לך פתאום להרביץ גז, בא לך זה וכו' זה, לא יודע, פתאום היה קפיצת הדרך, אין לי מושג, סבבה, אתה ברכת את תפילת השקיעה, אתה צריך, זה חשוב למה שאנחנו אומרים. אנחנו אומרים את תפילת הדרך ביציאה. אמרנו למשנה ברורה, ביציאה מגבורה של עיר. שם צריך להגיד תפילת הדרך, לא בסוף. בסדר? כן, עוד שנייה נגיע לקורא. רגע, אבל אני חייב לך, נו. אני חייב לך תשובה. בסדר? אני חייב לך עוד שנייה תשובה, אני מגיע. כן, מה קורה עם בן אדם? שכח את תפילת הלב, כן. לפי הרב יצחק יוסף, אוטובוס עכשיו עושה סיבובים ולא נוסע אישי. זה כמו פקקים? אם לנדן בא ואם האוטובוס מסתובב, ברגע שזה תנועה, ברגע שזה תנועה, זה מצטרף. קקים, סתם, קקים שלא זזים, אפילו נוסעים, אבל זה קק, זה לא סטנדרט, זה לא מצטרף. אבל אם זה המסלול הסטנדרט... אבל באוטו זה לוקח לי חצי שעה, ואצלו זה שעה וחצי. אז לפי יש לנו איפה אוטובוס. אתה נוסע באוטובוס. אתה נוסע באוטובוס עכשיו? איזה שתי קווים? מה, הקו של האוטובוס, איך האוטובוס עושה? איזה שתי קווים, אני חושב לך כל קו? אני לא כל קו? לא. מנקודה לנקודה. בסדר? עכשיו רבותיי, באיזה שלב של הדרך צריך לברך? שימו לב, השולחן ערוך פוסק. הבאנו את זה, אני לא זוכר, הבאתי את זה. כן, תחזרו חזרה. חבר'ה, למקור 8, מה אומר לנו השולחן ערוך? אומר אותה אחר שהחזיק בדרך. שמעתם מה הוא אומר? צריך לומר בעברת הדרך, אחרי שהחזיק, אומר את זה המשנה ברורה מיד שיוצא מגבורה של עיר. זאת אומרת, יצאת מהיישוב, יצאת מהמקום שיש בתים באזור איפה שאתה גר, עלית על המחלף, בום! יאללה, עכשיו אתה צריך להגיד, תפילת הדרך. למה? כי יש שיטת רש"י בראשונים, שרש"י אומר שתפילת הדרך חייבת להיות תוך 4 קילומטר. אנחנו לא פוסקים כמו רש"י, אבל אנחנו חוששים לו לכתחילה. לכן לכתחילה, לא אמרת מיד על ההתחלה, הכי חשוב לי שתגיד את זה, תוך פרסה, תוך 4 קילומטר מהיציאה. בסדר? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, יש חיפה, זה חיפה מוניציפלי כזה, קריות וזה, זה גם תחומי העירייה. אתה אומר שם תפילת הדרך או לא? לא, לא אמרו אותו דבר. אה? לא אמרו אותו דבר. אתה אומר, זה יציאה מעיר לעיר. כן, תלוי איפה, יש לך... איפה אתה יוצא שם? יש גם נסיעה מחיפה ליוקנעם. איפה פה שם נגמר? אצלנו אנחנו יוצאים. אה? זה לא חלק שם. זה לי? לא, לא חלק. זה שאלה גדולה, איפה פה אנחנו גומרים? ואני אומר בצורה פשוטה, איפה שנגמר לך הבתים, לפי ה... או איפה שנקרא בפי כולם היציאה מן העיר, שמה זה, שמה צריך לברך. אבל, אם אדם, אמרנו, אם בן אדם נסע רחוק ונזכר שלא ברך,
איך הוא יתפל את האירוע? אם הוא רואה את הגישה לו פרסה שמה, אז פחות, אז זה אחרת. יפה, ההלכה היא, אם נשאר לו עוד פרסה עד שהוא מגיע ליד, אז זה בסדר. מה זה פרסה? לפי המחלוקת שמה? לפי הרב עובדיה, כדי לברך תפילת הדרך, צריך שישאר לך 72 דקות כדי שתוכל לברך. אם לא, מה תעשה? יפה, תברך בלי ברכה? בלי... מצוין. אבל לפי הפסיקה שאמרנו של כף החיים משנה ברורה, צריך שישאר לך עוד 4 קילומטר עד שאתה נכנס לעיר החדשה, לעיר אליה שאתה רוצה. זה ברכה עם שם השם. מה זה? אנחנו מגיעים לפי הרב עובדיה. למה? מתי? באיזה שלב? רוב בני ספרד נוהגים כמו הרב עובדיה והאור לציון. זה מראה לך את העוצמה של הרב עובדיה לעומת כף החיים, שהוא גם מגדולי הפוסקים. אבל אין ספק שהרב עובדיה ב-95% מהלכות הוא תפס. איך? הוא תפס. זה שיעור בפני עצמו, יפה. הרב עובדיה הוא תפס. עכשיו רק נסכם את ההלכות. איתי, שלא נשכח. רק נסכם את ההלכות. חברים, אנחנו אומרים תפילת הדרך ביציאה החוצה. אומרים אותה בלשון רבים. למה בלשון רבים? שיותר מה? להיות כלל ישראל. להיות כלל ישראל, יותר זה יישמע. צריך לעצור את הדלת, הרכב, בהם בדרך. לא חייב, אבל אם אתה יכול... לא חייב, עדיף שכן, אבל חייב אם אתה לא יכול להתרכז וכו'. או שאתה לא יודע את הברכה. אמרנו, מתי תחל חיוב חדש, צריך שיהיה שני תנאים. מה שני התנאים? גם בלילה וגם בשן שנת קבע. אבל אם הגעת ליום חדש ביום, נוהגים לחשוש לה... שיטת הבך פעטס, ולהגיד את זה בלי שם ומלכות. על איזה דרך אנחנו מברכים? מחלוקת מפורסמת, האם 4 קילומטר או 72 דקות? עלו לפי מי אתה אומר. ראינו, יפה מאוד, ראינו. שעל הצד הטוב ביותר להסמיך את זה לקוביית שוקולד, בשביל זה בא שוקולד לעולם. וגם... גם המסטיק, גם בסדר? עצמי לברכה. הוא לא פותח בברכה. יהי רצון, זה לא פותח בברכה. שיהיה לך ברכה בהתחלה וברכה בסוף, ברוך אתה השם. לברך על משהו ואז לברך על זה. אי וואי. ורבותיי, האם הלוך חזור מצטרף? כן! כתב ביור על אחת, צריך עיון, נשאר בספק. לפי הרב עובדיה. לפי הרב עובדיה. מצטרף. והסברה, מה לי? שתי נסיעות, מה לי? חמש נסיעות? פקקי תנועה? לא מצטרף. לפי הרב יצחק יוסף לא. לפי הרב חגי, לפי הרב חגי, אם זה תנועה, זה רמת, זה תנועה של... לא, אתה מעביר בה, זה וגם... באיזה שלב בן אדם מברך? שבגז ברקס, גז ברקס. לא, באיזה שלב, בפינת הדרך? באיזה שלב בפינת הדרך? זה נועי, לפי המשלב... יפה מאוד. לפי המשלב הוא השעונה על המשלב. הוא יוצא מהעיתו 4 קילומטר. שחר, מה יעשה רבותיי? נשאלנו... מה זה? מחלוקת במיזור רואה לי... נשאלנו פרסה, האם זה דרך או? מי שרוצה רבותיי, סיכום של הדרך, יש לנו פה חוברת, וגם עשינו פה על שמיטה 5 שקלים. 5 שקלים? Yeah.